נעים מאוד, קוראים לי תום מגיל 5, רק 5 אוהד הפועל עד יום מותי ולעולם לא מתייאש, לא מתבייש. שני קעקועים של הפועל זה חרוט, בזכותה אני חי, בידה אני אמות, אליפות אחת. רובי עוד בלב, אוהב את הקבוצה יותר מדי, וזה זמן לשפוך כאב. 9 שנים שמנסים להיפטר ולהגיד שנכון שיש עבר, אבל עם יואב בן עתיד זוכר את הלאומית עם מפרקים וגם עם גלר, ורמוטות טואנה וחיים בוגד השבלר. אימפריה באדום, אלפים חווים את תל אביב, היום הכל שחיתות וכסף, תסתכל סע מסביב. מאמנים לא מוסמכים שמתנדבים למועדון, 4 דוברים בשקל מהעולם התחתון. פעם היינו מחלקת הנוער הטובה בישראל, אתה הורס את הקבוצה אז מצילים את הפועל. נמאס מהשקרים, ההבטחות, תתבע אותי בבגץ, אני מבטיח שבהפועל לא יהיה עוד יואב כץ. אין מקלחות, מגרש ומים, זה נראה לך לגיטימי? השנה רצים לאליפות, יש מישהו אופטימי? האוהדים האלה זה כל מה שרע במדינה. אתה מדבר, עזבת את המדינה לפני 30 שנה, הולכים עם ראש מורם, אני אמות בשביל הסמל, מצטער לא נוותר על הפועל בשביל עוד דגל. שם את הרגל בדרך להצלחת הקבוצה, התקשרת לכל המאמנים ברשימת תפוסה, בן שמעון שירה זה קלינגר, ניר לוין נחזור אחורה, טלבנין ועוד רבים, ולא נשכח את שלומי דור. תן לשחקנים לנוח ותזכיר להם מלון, נזמין לארוחה אחת בלי לחלק את החשבון. עברו שנים מאז שרובי התאבד בנגרת, ובינתיים לשחקנים אין אפילו משקאות אנרגיה. זה סר, עשו מכביש החוב ולא מכביש הגבעה, תשתו מה שרוצים כי אני לא מוציא אותה גורה. רוצה שהילדים שלי ישבו ביציע בתיכון, אני רוצה שיום אחד נוכל לשיר שוב את הפזמון.